מה קורה מלפפונים ומלפפונות? איך שאומרים לי? כאן נתן, ואני מטבלת בסדרת סורווייבל חדשה. סדרה, אז הקודמת אנחנו נמחק. הפעם יהיה לנו אינטרו. טבלת, תגיד שיהיה לנו אינטרו. לא יהיה לנו אינטרו. הוא חטוף. ויש לנו גם משפט פתיחה חדש. לא. איזה חצוף הוא. לא אומרים. תאמינו לי. זה יעליב אתכם. מלפפונים ומלפפונות? זה יעליב אותם? כן. זה לא יעליב אותם. בוא. אז כן חברים, אנחנו מתחילים. אז כן אנחנו התחלנו. ונראה את גולן בבגדים. כן, תבל לחיות עכשיו. אנחנו נעשה 6 פרקים, אני מקליט. פרק אחד אני מקליט כי... ואתם תראו את הטקסטורה. וואי, יש לי טקסטורה אחת. פשוט כי לא יורדת לו, אז אני אמרתי לא תודה. טקסטורה יפה. אני לא יכולה למחוק אותה. איזה מבאס זה. אני מקבלן מקצועני. אוקיי, נראה לי זה יותר טוב. כן, אז אנחנו... בינתיים לחזור. היי, תביא אותו. ככה. מה? אבל באמת, לטבל יש טקסטורה מאוד טובה. אז אנחנו נחזור אני רואה לכם... הכל אמיתי. יש לי אמיתי. כן, אז אנחנו נחזור לכם שיהיה לנו משהו שווה מאוד. סבא. אנחנו נחזור אליכם שיהיה לנו דיימונד. סתם דרך. שיהיה כבר יהיה לנו בית וכל זה. כן חברים, תבל תנמיך את הווליום. תבל תנמיך את הווליום. אז כן חברים, אני ותבל המשכנו קצת. ואני מצאתי פחם. מצאתי פחם. וזה לא הבית, פשוט זה סתם הערה שהיינו בה. לא באמת מערה. פשוט כי יש פה הצפה. ואז אני התחלתי פשוט לעשות את זה הבית כדי תבל לא יהיה טעינה בפרק. ואנחנו צריכים שיהיה לו טעינה. איפה? מצחיק. בטקסטורה העץ נראה כמו פחם. יודעים את זה? כן, וכבר מתחיל להחשיך, אז אנחנו צריכים כבר אוקיי, ואני להתחיל לקסח. לא, תבין, הכנתי לך חרב. הכנתי כבר, די. אתה תמיד עושה לי זה מעצבן. שאני מכין, משקיע בשביל הבן אדם. הכנתי. איזה ילד. ויש לי מאבן, תאכל את הלב. יש לי מאבן. כבר פה לא רואים כלום. איך אני יכול לראות את זה? טוב, אתם קולטים איך הבית שלנו, איזה עמוק הוא. אני משועמם, מה אתה רוצה? אני פשוט לוחץ. באמת. פה זה הבית. סליחה על הבומים. ואנחנו עושים את זה בערוץ החדש שלי ושל תבל. כן. יש לנו גם ערוץ חדש. ותגיד... בסוף הסרטון אומר לכם משהו. כן. אוקיי, תהיה חוזר ולכם. נכון. חזרנו אליכם. לא רואה מה אני חוטף. דווקא כשאני בא לכתוב את הדירט, זה... יש לי כבר... אני צריך לכתוב בבית. לא, זה בלתי יום. זה בלתי יום. אוקיי, מי בא? מי? אתם רואים את זה? אתם רואים את הסורד? כן. בואי, זה יכול לראות לך מצחיק. ובפרק 4 אתם תראו איזה מצחיק. פרק 4. לילה. לילה מתחיל בבוקר, נכון? כן, אבל מתי שהוא יהיה? לילה. אוקיי, אני רואה קודם. מלא חיות. כן, זה טוב. עשיתי לרמה הראשונה. לא, סליחה, ברווז. אצלו בטקסטורה ברווז זה צ'יקן. נכון. כן, אני אחזור לכם שהבית פשוט יהיה יותר מוכן וזהו. כן. אז חברים, הבית קצת יותר מוכן. ואני החלטתי שזהו. אני רוצה לשרוד. היי!
אנחנו נחלוק, אל תדאג. חייב שלי. אנחנו נחלוק. פחם, נראה לי. איפה? חשבתי זה אני. וואי וואי, נתן מטה ספיידר. נראה לי שזה פחם. אולי פשוט... ספיידר גם לך. ספיידר גם לך. אני אציג אותך. בפעם שלי. כן, איפה פחם. די! לא חשבתי. אל תדאג. אבל קריפר בספיידר. זה מעניין אותי. אני נותן להם להתפוצץ עליו. למה? סתם. סתם צוחק. אני לא בא לי פוחת בקשת. הגבי הוא עליך, דבל. תודה על הבלוגים קריפר. כן, עדיף. בוא לפה בית. אני מתמודד עליי. אבל הוא עולה עליי. אני עולה. חברים, הוא נכנס נראה ברכב. לי שזה ברזל. אבל הוא כן, לא. זה ברזל. לא קיבל. כן. תעשי שנייה בלי מפלסות. אני חייב את זה. לא צריך, יאללה. זה לא משנה, זה ממש כיף. אני חושב שזה ברזל. נתן, אם פתאום יבוא. מישהו, אני תכנן. צודק. נתן. אז אנחנו נחזור לכם תכף. אני עדיין שם מפלצות ואנחנו נחזור לכם תכף. אז חזרנו לכם ועכשיו אני שם על רמת קושי. חזיר. סליחה שלא שמתי על רמת קושי, לא שמתי לב. תראה עכשיו אתה תתחיל למות. מצאנו מלא איירון, באמת. באמת שמצאנו מלא איירון, גם כמעט נשרפנו בלבה. סליחה שחיוויתי, לא שמתי לב נראה לי שחיוויתי את ה... שמצאתי בעיסה. לא שמתי לב כל כך שחיוויתי את הרמת קושי. כי פשוט לא חיוויתי אותה בפוקס להרבה זמן. למה אבלה? וזה טוב שהתגבו אותך. זה רק סורבייב. אבל לפחות הקריפר הרג. אז חוזרים לכם. אז חברים דפקו לנו בדלת ויש פה וויץ'. יש! תמיד תיזהר. אאו, תזרקה עליי! איזה וויץ' חטופה. לא יודע, אאו. תמיד הרג את הוויץ' וקיבל סיכויים הכי חיים. ונתן עומד למות. כן. יש לו לב חצי הגיע לי אפילו בקבוק ריק. טוב. יש לי חצי לב אחרון. וזה מפחיד. מצאתי עוד ברווז. באמת. מה קשור ברווז? אוי, לא לקחתי את האורזים. שכחת? סתם אני יודע, כן, אני יודע. תביא קטורדים. איפה תבל? לא יודע, נראה לי שתכף יש לך מיטה. כן, אבל תביא טורטים. שנייה, אני חייב... תאיר את הבית, אבל הבית כולו חושך איפה שמעתי. אני בקריאה. אבלה. נפלתי. נכנסתי אחד שאנחנו... קח בלוקים, בוא קח בלוקים. לא, אפשר לעשות. עוד ברזל. עוד ברזל. יאי. ולא שמנו לב אליו. ואנחנו... סליחה על הקול שלי, פשוט כי... 12 בלילה. 12:30 בלילה. נראה לי. כן, שמסה 43. 1. יאי. ואנחנו עדיין נשים סרטונים. תראה קריפר מאחוריך. קריפר מאחוריך, תסתכל למעלה. וואי, איזה מגניב אני. אולי תכף תראו את הקריפר. הנה, אני מראה להם. קריפר. מה זה לב עמוש? נמחת, זה כיף. עמוש. נפלתי. אני אסור לבדוק. איי. איפה אתה? אני ליד הבית. הקריפר מת. איתך. די. יאי.
רגע, הנה אתה. איפה הבית? בכיוון הזה. ברור, כי הוא התפסס עליי. איפה הדברים? אני מדדי. אוקיי, אני לא לוקח לך כלום. קראתי שיש לי חצי לב. איזה טיפש. כן. לא יודע. נראה לי שאנחנו נעשה על הקטע הזה. ביפ. גם לך נראה? לא, אז לי כן. כנראה שלא. למה אני הולכת מצחיק? כן, נתן טוב. לא, אני אף פעם טעיתי בחיים. אני מלך. ותתבל חצב איירון, אז אני לקחתי לו אותה היום. אני שומר על תבל, תבל לא בטיחותי. כן. לא אתה לא, קיבר נתקל מאחוריך. חצוף. איפה נתן? רציתי להרוג אותך. אבל לא, בסוף הרגת אותו, אבל גם הוא הרג אותך. אני צודק או לא? רציתי להרוג אותו, אבל בסוף הוא הרג אותי. נכון. יש פה עוד ברווז. די להגיד ברווז, זה צ'יקן. זה לא סיקן, זה ברווז. לא שמעתי שיש לי טקסטורה ואני רואה אותו ברווז. וואי, יש לי הרבה סטון. תבל אני הולך להכין את כל הסטון הזה. ולי יש איפה הבית? סיכוי. האפל שלי כאן? לא! אוקיי, אין לי אפל. אין לי אפל. אהבתי אותך חבר, אמר לי. מגדל שנדע בבית. אז אני אתאבד, מה קרה? תבין מה קרה. אני סך הכל אתאבד. זה לא כזה נורא בחיים. ממש נורא. אין לי את זה. אוי, לבנים. אוקיי חברים. אוקיי, נראה לי שביי. זה היה הפרק להיום. חכי, תן להם לראות אותי ב-I believe I can fly. בקטע הזה אנחנו נשים את השיר I believe I can fly. כן, אני שמה את זה, לא. אז כן חברים. I believe I can fly. וכן הוא מת. אוקיי. אז אוקיי חברים, זה היה כל היום. פרק ראשון, יפה, נראה טוב, נראה. אז כן. נעלה אותו עכשיו. כן, אז משהו את המגדל, I believe I can fly. אז כן חברים, יאללה ביי.